עכשיו אנחנו נלמד על פקודת הפורמט עם סטרינג, אז בואו נפעיל פה רגע את ה-CMD שיפתח פה בתיקייה. אני אצור קובץ חדש עם הנוטפד, נשמור פה, נקרא לו סטרינג. כבר יש לי קובץ בשם סטרינג פורמט, מאז בן קצת שקראתי לזה ככה, זה נקרא לו סטרינג פורמט מוכנים 2.py. סבבה, בואו נראה שזה עובד. Python string format 2, מדהים, רץ. אופציה אחרת למה שקרה מקודם, אני שנייה רק אפתח את הקובץ הקודם שאני אוכל להעתיק את המשתנים, כי אני אמרתי שאני אשנה אך ורק את איך שאני כותב את המסג', בסדר? אז רק תסלחו לי. אז הנה יש לי פה ככה את זה, ורק המסג' פה ישתנה בייצוג שלו. איך אני אשנה פה את המסג' כדי שזה יעבוד עם פורמט? אני פשוט לא אשתמש באחוז הזה. אז איך זה עובד? בואו נראה. אני יכול, במקום לעשות כל מה שעשיתי, מה שאני יכול לעשות זה כזה. זה לשים פה כזה, לשים פה כזה, כזה, כזה. כל זה זה סטרינג, אני מקווה שאתם מבינים את זה, כי יש פה גרשיים עד גרשיים. כרגע אנחנו נתעלם מהעובדה ששמתי בין לבין את הברקטס האלה. אם אתם רוצים לראות מה קורה כשאני שם רק את הברקטס המסולסלים היפים האלה, בואו נראה, אני עושה פה סייב. כשזה ידפיס, זה ידפיס פה סתם את הסוגריים המסולסלים. סתם סוגריים מסולסלים. על אותו עיקרון כמו שמקודם זה סתם ידפיס את האחוזים, עכשיו זה סתם ידפיס את הסוגריים המסולסלים. רק שהפעם, בסוף אני ארשום פה פורמט, ואז אני אזין, נחשו מה, את המשתנים כמו שעשינו מקודם. אז יש לנו פה עוד דרך נחמדה, ופייבורט נאם. עוד דרך נחמדה לפרמט פה את הסטרינג, זה לרשום את כל הסטרינג. רק במקום לרשום כל פעם את האחוז S, אחוז D, אחוז זה, פייתון לבד עושה את כל ההמרות שצריך, ולא צריך להגיד לו זה אינטג'ר, זה ככה, זה פה, זה שם. אני עושה פה סייב, והנה, זה הדפיס לי את הדברים איך שהם, בלי המרות לפלוט, בלי כלום, לקח לי כל דבר, אם זה המספר הוא אמיר אותו לסטרינג, את הכל הוא פשוט אמיר לסטרינג, גם את הפלוט, הוא פשוט נתן את כל הייצוגים הסטרינגים של כל הדברים שקורים פה, בלי המרות מיוחדות. וואלה, מאוד נוח. עכשיו, למה זה עוד טוב? זה נגיד אופציה מספר אחת להשתמש בפונקציה שנקראת פורמט. אז זאת אופציה ראשונה, הכי פחות שכיחה, הכי פחות נפוצה. כדי שהיא תהיה יותר נוחה, אפשר להכניס פה ערכים מ-0 ומעלה. זה אומר שאני יכול לשים פה 0, 1, 2, 3. זאת אומרת עכשיו שזה ילך לטופל הזה, ויקח את האיבר במקום ה-0, כי המחשב מתחיל לספור מ-0, הוא לא יודע לספור מ-1, הוא סופר מ-0. הוא ילך לאיבר במקום ה-0, ואז לאיבר במקום ה-1, לאיבר במקום השני, לאיבר במקום השלישי. אין שום הבדל בין מה שעשינו מקודם למה שעשינו עכשיו, זה יביא בדיוק אותה תוצאה. בסדר? בדיוק אותו דבר, אין פה שום הבדל. מתי כן יש הבדל? שאם יבוא לכם להגיד, להצליב, זוכרים שאני מקודם עשיתי פה copy-paste בשביל להחליף בין הדברים? החלפתי בין first name ל-last name, או age, או כל דבר אחר. פה אני יכול לשים 0, פה אני יכול לשים 1. עכשיו תראו איזה יופי, איך ההצלבה הזאת קורית. Hello, one kawili. ועכשיו בואו נחליף, נרשום פה את 2 ונרשום פה את 0. Hello, one 72, you are Willis, years old. אפשר פשוט להחליף במיקום היחסי של המשתנים בתוך הטופל הנחמד הזה, בתוך הרשימה היפה הזאת. זה עוד שימוש. האמת שגם הוא גם די פחות נפוץ, אבל אנחנו נזרום עליו בכל מקרה. אפשרות אחרת שהיא קצת יותר נפוצה ממה שקורה פה זה לרשום, לדוגמה, זה יהיה fname, אני כאילו מביא פה שמות אקראיים שהם הגיוניים איכשהו, fname, זה יהיה lname, זה יהיה age, age יהיה שווה ל-age, בסדר? סתם age. הדברים שאני רושם פה הם תקפים אך ורק לתוך הסטרינג הזה, זה לא שאני מגדיר פה עכשיו משתנים. אחרי זה אני אצטרך להגיד ל-fname להיות first name, ול-lname להיות last name, ול-age שפה להיות age שפה, ול-favorite number שפה נקרא לו fnum,
להיות ה-favorite number שפה. איך אני עושה את זה? מקודם עשינו משהו שנקרא positional arguments. למה? כי זה הלך לפי מיקום. זה הלך לפי 1, 2, 3, 4. עכשיו אנחנו נעשה את זה לפי שמות. איך עושים לפי שמות? בדיוק אותו דבר כמו שעשינו מקודם, רק נחליף פה. איך זה בדיוק אותו דבר אם אתה אומר נחליף פה? זה גאוני להגיד דבר כזה. אז נרשום פה עכשיו. fname שווה למשתנה בשם first name, נכון? זה הערך שיושב בתוך המשתנה first name. זאת אומרת שבסוף ה-fname יהיה שווה לווילי. אני אקווה שאתם איתי עדיין. אז קופץ כל שנייה, אני מצטער. last name שווה ל... סליחה, l name, שזה מה שהגדרנו פה, שווה למשתנה last name. age שכתבנו פה שווה ל-age שכתבנו פה, ו-fnam שכתבנו פה שווה ל-favorite name שכתבנו פה. עכשיו אני שומר את זה שוב, אותה תוצאה כמו שקיבלנו בהתחלה, כן? רק שזה הרבה יותר נוח להבין מה זה כל דבר. ובנוסף, אני מקווה שאתם מבינים שאני לא חייב לשים פה רק משתנים. יכולתי לשים פה גם דברים שהם לא משתנים. נגיד, לא בא לי שהפרסט נאם יהיה ווילי. בא לי שהפרסט נאם, אני ארשום אותו כאן בעצמי. מאיר. זה מה שבא לי לרשום. לא בא לי להשתמש במשתנה. אני אעשה פה סייב. זה ידפיס. הלו, מאיר, וונקה. אם בא לי, יכולתי לשים פה, אני אחזיר פה את fname, אני אחזיר פה למשתנה first name, ואז כשאני אלך ל-first name, אני אשנה את זה פה למאיר. אני אעשה save, ואני אקבל עוד הפעם, hello, מאיר וונקה. פעם אחת היה בא לי פה לשנות את השם, ופעם אחת היה בא לי פה, אז גם זה אפשרי וגם זה אפשרי. זה שימוש יותר שכיח של ה-string formatting.